אז מה קורה יוטיוב, ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ שלי, והיום ממשיכים את הפרק מאתמול של מגיבים לרייטינג של השחקנים הכי טובים בפיפה 21. אז מי שלא ראה את הפרק של אתמול, הפרק הזה מוזמן ללכת עכשיו ללכת לראות. אני רוצה לספר לכם על שרת הדיסקורד החדש שלי שקישורו מופיע בתיאור. בשרת יש חדר שנקרא טוטו ווינר, שם אני מפרסם כל יום שני משחקים. היום יש מכבי חיפה נגד הפועל באר שבע, אני מפרסם עוד משחק אחד. אם אתם יודעים מה התוצאה של שני המשחקים, אתם זוכים בפרס, אז בואו עכשיו לשרת הדיסקורד ותרשמו מה אתם חושבים שיגמר. אז אם אתם רוצים עוד סרטונים על פיפה 21 לפני שמתחיל בכלל הדמו, תנו בלייק, בואו נגיע ל-1500 לייקים בסרטון הזה. ואם אתם בטעות חדשים, תרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון, זה מאוד עוזר ומאוד חשוב, אז יאללה בואו נתחיל. בואו נעבור לטופ 10 שלנו. יאללה. אני חושב שזה ליגה אנגלית. וצדקתי. סדיו מנה. בצדק, אתה יודע משהו בצדק. LW90. צילון. סדיו מנה היה 88. זה עלו לו 2. 4 weak foot, 4 skill moves, LW. צילון, 28. צדק. 90, מגיע לו 90. כן, כן. מגיע להיות בטופ 10, שחקן באמת מטורף. טופ 9 שלנו. יאללה, יש לנו פה עוד כל כך הרבה שחקנים שאנחנו צריכים ל... הייתה לי תחושה שזה סלח. הייתה לי תחושה שזה יהיה מאו סלח. רמה סלח 90, אני חושב שגם העלו לו טיפה, אני לא זוכר בדיוק, נראה לי 89 הוא היה. סלח... הוא היה 90. סלח גם, תגיד לי, היכולת שלו באמת בפיפה באה לידי ביטוי גם כשחקן, כאילו, כקלף בפיפה? לא, לא מספיק. הרגל השמאלית שלו באמת מטורפת, אבל כאילו חוץ מזה הוא לא מורגש. בהתחלה הוא כן, בהתחלה הוא מעל השחקנים, אוקיי? אבל ברגע שאנחנו מגיעים קצת לשלבים יותר מאוחרים, שלכולם יש כבר את מסי ואת רונלדו וזה, סלח לא פקטור. אפילו לא בתור חילוף. אצלו היה 90. וואלה, עד כדי כך? היה לי את ה-97 שלו מאוד מוקדם והוא לא היה טוב. לא מספיק כמו שאתה מצפה משחקן 97 שאמור להיות די שבור. אבל בהתחלה מי שישיג אותו באמת ייהנה ממנו. מעניין. הוא רק בן 28, הייתה לי תחושה שהוא... הרוב בין הרבה מאוד שחקנים בני 28, גיל מאוד יפה. טוב, זה הגיל, אתה יודע, זה גיל שאתה כבר למדת כמה דברים, אתה מנוסה, ואתה עדיין יש לך את היכולת הפיזית להיות בטופ. 4 סקיל, 3 וויק פוט. הבאס הזה, 3 וויק פוט, אני חושב שהוא מגיע לו קצת יותר אפילו 4. לא בטוח לגבי זה, לא בטוח לגבי זה. אני חושב שיש לו כמה גולים יפים בימין. לא יודע, אני זורם על 3 וויק פוט למור סלח. כאן, שמיני שלנו. יאללה. מי זה הולך להיות? אימור? עדיין לא היה לנו מישהו לא מהאיטלקית ולא מהצרפתית, אז אני אלך שוב פעם, לא האיטלקית או הצרפתית. קיליאן אמבפה. אמבפה. תראה, תוך שאת אמבפה ישימו קצת יותר גבוה. תשמע, הוא עדיין ילד. נכון. שמונה זה מכובד מאוד. נכון, הוא עדיין ילד. תראה כמה קלפים היו לו. הקלף הזה זה היה הקלף הכי שבור שלו, ה-94. תראה. זה הקלף היחידי שהוא היה 5-5. החמש וויק פוט שלו מאוד השפיע שנה שעברה. הוא היה יותר טוב משני קלפי 98 שהיו לו. 99 פייס. והוא קיבל שדרוג של אחד משנה שעברה, הוא היה 89. קודם כל לדעתי מגיע לו השדרוג הזה. אני חושב שזה הולך להיות השחקן הבא בכדורגל העולמי, אם לא הכי טוב שהוא הולך להיות בעולם. איזשהו יום יבוא הוא יגיע ל-94. מסכים, והיום הזה גם לא כזה רחוק, הוא מתקרב לשם בצעדי ענק. מה שמבאס אותי הוויק פוט שלו, לדעתי הוא גם צריך לקבל פה 5. כן, יש לו רגל שמאל נהדרת, 96, אני מניח ששמו אותו 96 פייס רק בשביל שיהיה אפשרות לפתוח לו קלפים אחר כך שיהיו 99 ולא לשים אותו מההתחלה 99. כן, יש לנו ששוטינג, 91 ריבן, שחקן נהדר, וואלה. מדהים, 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 מדהים. הוא הולך להראות איזה 1.5 מיליון בהתחלה. בגיל כזה צעיר. שחקן השביעי שלנו. וירג'יל ונדייק. אני חושב, אני עדיין לא יודע, אני חושב שזה הבלם הכי טוב בפיפה, כאילו... כן, לדעתי זה הבלם עם הרייטינג הכי טוב בפיפה. אני חושב שהוא הבלם הכי טוב בעולם היום, אז כאילו הגיוני שהוא היה הבלם הכי טוב בפיפה. 90, שירו לו 90 משנה שעברה, 2-3, לא כזה קריטי. פוזישנינג זה משהו שזה כאילו קשור גם להגנה. הם אמרו שהשנה כן. אז אתה מסכים איתי שוונדייק לא צריך לקבל 47 פוזישנינג? כאילו משהו פה נראה לי... לא יודע, יש להם כמה החלטות שהם לא תמיד פאור 81, אני חושב שגם שוט פאור היה יכול לקבל גם יותר. כן, אה? כן. לונג שוט 64. לא יודע, מוזר, כאילו, כי מיקום זה חלק בלתי נפרד, חלק מאוד גדול בהגנה. בלנס 53. מוזר קצת, לא? כן. אבל אני כן חושב שהוא הבלם הכי טוב בעולם, לא חושב שיש הרבה ויכוח לגבי זה היום, מגיע לו להיות 90. אלא אם כן יפתיעו וישימו עוד איזה בלם מעליו, אבל לא נראה לי, יש שישה שחקנים שנותרו, ולא נראה לי שיהיה איזה שחקן שהוא בלם. אני מאמין שהוא הולך להיות כדה בריינה, אם אני לא ראיתי אותו עדיין. כן, בבריינר, רונלדו, מסי. מסי, רונלדו, נעימר. נעימר, נכון. מי עוד? בוא נראה, יאללה, בוא נמשיך. מקום שישי. יאן אובלק. מפתיע. 91.
תשמע, זה אמירה. זה ממש אמירה. זה ממש אמירה. מישהו שם כנראה חושב שהוא השוער הכי טוב בעולם. אני לא חולק על המישהו הזה, אבל להגיד שהוא 91 ונויר 89, לא יודע, לא יודע. אובלק, אני חושב שנשאר 91, כן. השאירו אותו 91, שוער נהדר. מדהים, מדהים. 27. וספג מזה אבי. וואו. גול גדול גם. גול מטורף, מה זה גדול. אף שוער בעולם לא לוקח דבר כזה. כמה שאני מאמר על דבריינה. דבריינה, אני אלך על נאמר. ואתה צודק. נאמר. מקום 50, נאמר, 91, ירד לו משנה שעברה. כמה יש לך? הוא היה 92, עמודו לו אחד. 5-5 כמובן. כן. 91 פייס, 85 שוטינג, 94 דריבל, מה אתה אומר? הוא עשה עונה גדולה, נאמר. הרבה פעמים עושה לב לזה כי הוא משחק בקבוצה שמשחקת בצרפת, וזה נראה תמיד הרבה יותר קל. אבל ראינו שאסור כל כך לזלזל בצרפתיות כמו ש... ובגרמניות, ראינו מה הם עשו השנה בליגת האלופות, גם ליון, שכאילו הייתה אנדרדוג מובהק והגיע לחצי הגמר, גם פריס סן ז'רמן שהגיע לגמר. היית שם לו 91, משאיר לו? אני חושב שכן, אני חושב שהוא ללא ספק מהטופ 5 שיש לנו בעולם, אין ספק. אני לא אוהב הרבה פעמים את הסגנון משחק שלו, אבל אני כן חושב שהוא שחקן מטורף. אז השחקן הרביעי שלנו. זה בטוח יהיה דבריינה. קווין דבריינה, קווין דבריינה. שניהם 91, שניהם יכולים להיות כזה, אתה יודע. כן. דבריינה מקום רביעי, זה אומר שהוא יותר טוב ביכולת שלו, גם אם שניהם 91 מנאמר. הם לא באותו עמדה, אתה אמן. דבריינה בפיפה יותר טוב כקשר. אני אומר ששמו את דבריינה 4 ואת נאמר 5. לא, זה לא זה, לא זה, אבל אני אפתיע אותך שדבריינה טוב כקשר אחורי בפיפה. כקשר אחורי? כן. וואלה, מה הסיבה? לא יודע, הוא עומד טוב, הוא יחסית גבוה, יש לו רגל ארוכה. דברים כאלה. וכל המסירות שלו מגיעות לכתובת. כן. למשל, רות חולית זה הקשר האחורי הכי טוב בפיפה. הוא לא היה אחורי, הוא היה חלוץ, תאמין. 4 סקיל מובס, 5 וויק פוט, 5 מוצדק מאוד. כן. 76 פייס, שזה יפה מאוד לקשר. תגיד, האטק וורקרט ודיפנסיב וורקרט משפיע? כן. מה זה נותן? כאילו, כמה שהוא עולה יותר וכמה שהוא יורד. אם עכשיו... כמה הוא נותן מה כמו כאילו הגנתי והתקפי והתקפי? כן, אם יש מגן שהוא על איי, אז זה לא טוב, שהוא יעלה הרבה. שהוא על איי בהתקפה, כן. כן, הוא הפקיר את ההגנה. 91, אתה יודע, הייתי שם לו אפילו 92. קל, השחקן השלישי בטבעו בעולם לדעתי היום. שמה עשו לו שנה שעברה? תראו אותו אותו דבר. וטופ 3, מי נשאר לנו? רונלדו מסי? זהו, מי נשאר לנו? יש לנו רונלדו ומסי, מי שלישי איתם? וואו, אני שכחתי שחקן ואני הולך... אנחנו הולכים לאכול פה כובע. השלישי? וואו! לבנדובסקי, לבנדובסקי. וואו, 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 הפתעה גדולה. כאילו, הפתעה בראש. בצדק, אבל בצדק. בצדק. לבנדובסקי, אני חושב שאלו אותו בשתיים, אם אני לא טועה. אתה יודע, כשאני רואה את לבנדובסקי 91 ואני רואה את דבריינה 91, אני אומר סבבה, אני יכול להבין למה שמו את נאמר נגיד 91. לבנדובסקי, העלו אותו בשתיים. בצדק. נתן עונה פסיכית, קח את ליגת האלופות, כבש בכל המשחקים חוץ מהגמר, בצדק לגמרי. לפיפה הוא לא מספיק טוב? למה? בגלל שהוא לא מהיר מספיק? קודם כל הוא גם 4-4, אז אין לו רגל שמאל טובה. 4 סקיל זה גם, אתה יודע, קצת מבאס לחלוץ. כי אתה באמת צריך את התרגילים השבורים, כי ב-5 סקיל יש את התרגילים השבורים. בין 32, 28 פייס, 91 שוטינג. כל ביתה שלו ימין תהיה בפנים, אבל אתה יודע, אתה צריך לבוא איתו רק בימין. אז נשארו שני השחקנים הכי טובים בעולם. זה ללא ספק. מסי ורונלדו, אני הולך לפתוח את שניהם ביחד. אז מסי ראשון עם 93, רונלדו 93. עם 92, אני הולך להיכנס רגע לשחקנים עצמם, בוא נתחיל עם רונלדו. תשמע, זאת גם הצרה, זאת גם הצרה. נגיד לך מה, רונלדו 4 וויק פוט, זה כואב לי. לא מגיע לו 5. רונלדו 4 וויק פוט? כן. אתה לא חושב שמגיע לו 5? מגיע לו 5, לא יודע, לא יודע מה קורה שם. 89 פייס. יכול להיות שזה בגלל שפיפה לא עובדים עם יובנטוס? לא חושב. לא? לא נראה לי. אנחנו מתחילים פה תאוריית קונספירציה, זרום איתי. תשמע, זה יכול להיות שבאמת זה ככה, אבל... בוא נראה, אני חושב שהורידו לו טיפה. כן, הורידו לו אחד פייס. טוב, הוא כבר לא ילד, הוא בן 35. תשמע, עצם זה שהוא משחק ברמה כזאת, בפיזיות כזאת, בגילו, זה פסיכי. מה, להיות טופ 2 בעולם בגיל 35? כן. ומקום ראשון שלנו, לאו מסי. 4-4. הייתי שם אותם באותו... היית משאיר לו 4-4? כן,
סקיל מובס יש לו 4? כן. למה? וויק פוט אני יכול להסכים, מסי משחק בעיקר על הרגל השמאלית שלו, הוא כמעט ולא מסיים בימין. העניין הוא שהוא מסיים ברגל שמאל בצורה שכולם יודעים מה הוא הולך לעשות ועדיין הוא עושה את זה בצורה מושלמת. אבל סקיל מובס 4? אתה יכול להסביר לי את הדבר הזה? החמש זה באמת תרגילים שהם כאילו כמו אלסטיקו, כמו רונלדיניו, אתה מבין שהיה עושה את התרגילים המטורפים האלה? השאלה זה משפיע על הרמת דריבלינג, זאת אומרת, אתה עכשיו לוקח את הכדור עם מסי באגף, חותך מימין לשמאל. תמיד כל שנה יש את התרגילים השבורים בחמש, זה כן משפיע לדעתי, אבל עדיין אני חושב שהוא יהיה שחקן מעולה, כמו שנה שעברה. אני פחות שחק פיפה, אבל סקיל מובס 4 נראה לי מוזר. נראה לי מוזר לשים מסי סקיל מובס 4. וויק פוט 4 אני יכול להבין. עכשיו יש לי שאלה אליך. מסי או רונלדו? או, איזה שאלה. שאלו אותי אותה הרבה פעמים, ועד היום אף פעם לא הצלחתי באמת לתת איזו תשובה חד משמעית, כי בסוף שניהם משחקים גם בעמדות שונות, כאילו סגנון משחק שונה. רונלדו הוא מכונה פיזית, אתה יודע שאתה תקבל ממנו מה שצריך, ומסי הוא השחקן הכי מוכשר בעולם, הוא היכולת הטכנית, הדרך, אין לי אפילו מילים להגדיר את זה. מסי יכול, כולם יודעים שהוא הולך שמאלה עם הכדור, כולם יודעים פחות או יותר מה הוא הולך לעשות, ועדיין אי אפשר לעצור אותו. כמה שחקנים לא יכולים לעצור אותו? תן לי תשובה חד משמעית. אם אני צריך שחקן אחד לקבוצה שלי, אם אני בוחר במסי או ברונלדו? כן. אם אני צריך שחקן אחד, אני לוקח את רונלדו. אבל שוב, אני לוקח את רונלדו שלפני שנתיים. אני הייתי שם את מסי, כמובן. אני, קודם כל, חוץ מזה שאני עוד ברצון, אני חושב שהוא השחקן הכי טוב בעולם. ותרשמו לי פה למטה בתגובות, מסי או רונלדו? ודאות שרוב הצופים בחרו במסי. מסי הוא השחקן הכי טוב בעולם מבחינת כישרון. רונלדו, אבל יש בו משהו אחר. אז אני אסמן לב לכל מי שירשום, לכו תרשמו עכשיו, תנו בלייק, תירשמו לערוץ, גם שלי וגם של פיני, ספורט באיכות גבוהה, ערוץ באמת ברמה אחרת. ותודה רבה לך פיני שהתארחת. בכיף, אחי, היה תענוג, תודה רבה שהירחת אותי, והיה כיף חברים, אל תשכחו לתת לייק, להירשם לערוץ, אוהב את כולכם. יאללה, ביי. ביי ביי.